גבוה עם הרגליים למעלה. כן, כן, יפה, גבוה, רגליים למעלה. נופר, מה זה, את עם ג'ינס? זה לא ג'ינס, זה סטרץ'. איך סטרץ'? אני מפה רואה את הריץ' ראץ'. המורה, לאן אתה מסתכל? אתה בא לי בפס? אני אעשה לך שיימינג. אוקיי, בסדר, טעות שלי. קדימה, אנחנו מתחילים היום בריצת 2000, קדימה. מה 2000? מה, אני סודנית? נופר, תשטפי את הפה שלך. טוני, תרגיע, אל תתייחס אליה. אני רוצה לראות, ביום שיגנבו את האופניים החשמליים, נראה למי תרוץ. העיקר לא נעלבת, נכון? יפה מאוד. קדימה, שימו לב למסלול. יוצאים מהרחבה איפה שהגרפיטי, דנה דרור אוהבת מאחור. דנה, זה כבר אף בוואטסאפ, אז שחררי, אין מה למחוק. ומקיפים את השיחים, איפה שברוך השומר מענג את עצמו, הזהירות, כן? יש שם את המדרגה. אוקיי, ברור, קדימה. לצאת. אני התרקחתי עם השנים, אבל אני במקור מורה מאוד קשוח. הסיבה הפשוטה שאני יודע ששיעורי חינוך גופני זה הבסיס לכל ההצלחות הספורטיביות של המדינה. גל פרידמן, כן? אלוף אולימפי, תלמיד שלי. יום אחד הוא בא עם ג'ינס לשיעור. אמרתי לו, תקשיב, ילד חרה, תעוף לי מהעיניים, יחתיכת דביל, מה אתה בא עם ג'ינס? הלך, לאן? לים. טק, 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 מדליית זהב. עכשיו תחשוב מה קורה אם הייתי מוותר לו. היום אנחנו עובדים על אלמנט נוסף של התרגיל המסכם לבגרות, כן? על התלמידה לעמוד בפיסוק ולבצע גלגול לפנים, כאילו זה, ולעבור... מה להתגלגל עכשיו? איך להתגלגל? מה, אני נכה? נופר, את על הכוונת שלי. רקפת, אל תתייחסי אליה בכלל. כשג'סטין ביבר יגיע לארץ, נראה מי תישב בקיביניטי זה ותראה אותו כמו נמלה, ומי תישב על הרמפה ותריח לו את השכי. אה? אוקיי, לא נעלבתי ממנה, נכון? אז ככה, גלגלון זה בשביל לקבל 100. ומה בשביל עובר? להגיע בנעלי ספורט. נופר, את ראשונה. כן, קדימה, תעשי פה גלגול מול כולם. זוכרת? פיסוק? אני לא יכולה, מורה. אני במחזור. את עוד פעם במחזור? לפני שבוע היה לך מחזור. בסדר, אני נותן את שניים רצוף החודש, כי חודש הבא אני במיקונוס וקניתי בגד ים קוסיני. טוב, אז תקשי לאחות, אין מה לעשות. המורה, גם לי יש מחזור, אני טסה לפאפוס. טוב, אוקיי. גם לי יש מחזור, גם לי. מה איתך? אין לך מחזור? לא, אני בסדר. לעשות גלגול אפנים? לא, לא, עזבי מה עכשיו גלגלון, סי למיקונוס, החדרים שם עכשיו בלי גלי השן, זה חגיגה. גם ככה את עם נעל זה עובר. יאללה, אפ אפ. הלו, קרמלה, תתני להם עבודה בקבוצות ותגיעי זריז, אני החרמתי איזה נרגילה תפוח פה לאיזה חמשוש. כן, ותבואי לחדר איפה שהיו.